לבנות לוויין שיצלם מספרים של תוכניות מהחלל, ומשקלו יהיה, הוא צריך להיות משקל נמוך מאוד, 400 קילו. אז אמרו לו, אנחנו כבר עשינו את זה מזמן, ואנחנו עושים את זה ב-100 קילו, אז הוא אמר, לא יכול להיות. לקחו אותו ישר מהישיבה בתל אביב לתעשייה האווירית, ואמרו לו שאנחנו כבר בנינו עשרות לוויינים, יש לנו היום 18 בחלל, אבל אנחנו כבר יודעים לבנות דברים שנאסא עדיין לא יודעת לבנות באף מדינה. ואני אראה לכם עוד דוגמה, צרפת שמובילה באלקטרונים בעולם, חתמה עם ישראל, סוכנות חלל אירופאית, חתימה על, שוב, לוויין שיודע לצלם כל מיני דברים בכדור הארץ לטובת, לא לצבת הצבא, אלא לטובת רפואה, מזג אוויר ועוד כל מיני דברים אחרים. וההסכמה הייתה שאת הלוויין הקל ישראל יודעת לקנות, כל קילו להטיס לחלל זה 20 מיליון דולר. וישראל יודעת לעשות 100 קילו במקום כולם יודעים מינימום 400. אבל את המצלמה תבנה צרפת. הוציאו מכרז בצרפת, ואף אחד לא עמד בתנאים שהתאימו לו לוויין הזה. אז הם הוציאו מכרז נוסף, מי יכול בעולם הצרפתים, שבמימון צרפתי, לבנות את המצלמה הזאת. מי זכה? חברה ישראלית. אז היום יש שיתוף בין צרפת לישראל בחלל, אבל ישראל בנתה את הכול. אנחנו כן מעצמה, לגבי אינסה אסטרונאוט או מחקרים, אנחנו המון חוקרים בנאסא. נאסא שתבינו, זה לא רק אסטרונאוטים. סביב כל אסטרונאוטים עומדים אלפי אנשים שחוקרים בחברות או בדברים כאלה ואחרים. אסטרונאוטים עצמם, אני מתאר לי שנראה בעתיד, כי זה יותר אירוח של...